בוא נדבר על אלוהים. בוא נדבר על אלוהים. אתה לא מתחילים ככה גדול, ככה ברגע, נשאר אלוהים. בוא נתחיל מלדבר על שום דבר. תשמע. קודם כל, מסקרן אותי לדעת באמת האם אתה מאמין באלוהים, מאמין סלש יודע באלוהים הדתי, או מאמין סלש יודע על אלוהים שמעל האלוהים הדתי. אבל לפני שתענה לי לשאלות האלה, אני רציתי... מי אמר שאני אענה לך? מה? אני יכול לתת לך שאלות מכווינות, לא בטוח שאני אדעת שוב. אוקיי, מתוך הנחה שתענה לי, או בדרך שאלות תענה לי. שאלה שלי, העולם הזה, הוא יש. זה סוג של אנרגיה, יש פה איזה חומר, כן? עכשיו חומר... זה משהו. שנייה, משהו. עכשיו אין משהו יש מעל. אני, בשכל שלי, בהיגיון שלי, בכמעט 40 שנים שאני חי, לא יכול לתפוס ולהבין מה זה יש מעין. אותו דבר זמן. אם נלך אחורה, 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 עד למה... מה זה עין? אתה יכול לתפוס, רק מה זה יש מעין אתה לא יכול לתפוס. ודאי שאני לא יודע, אני לא יודע, לא יכול לתפוס כלום, אבל אם... סתם, אני רק רציתי לחדד לך שגם מה זה עין צריך להבין. אבל אם אני יורד כאילו רמה אחת, אם אני בכלל מבין מה זה אני, ומה זה יש, ומה זה זמן, בוא מתוך הנחה שאני מבין את הדברים האלה, אני אומר בעצם שההתחלה של הזמן, של הסיבה, שההתחלה, היא חייבת להיות משהו שהוא מעבר ללוגיקה שלי, מעבר לגרון שלי, מעבר לפיזיקה, מעבר למה שאני יכול לתפוס ולהבין. מי אמר? כי... ילד קטן, בדוגמה שלא יודע משהו, האם ההבנה שלך היא מעבר ללוגיקה של הילד הקטן, או שהיא שימוש יותר טוב בלוגיקה של הילד הקטן? ההבנה שלי היא שימוש יותר טוב בלוגיקה. אתה מבין את הנקודה? לכן, זה שאתה לא מבין משהו, זה לא אומר שזה מחוץ ללוגיקה. זאת אומרת שאתה עדיין לא יודע את זה. יכול להיות שזה מחוץ ללוגיקה, יכול להיות שזה נגד הלוגיקה, יכול להיות שזה רק שיפור של הלוגיקה. לוגיקה זה דבר שהוא די ברור בסך הכל. מה זה לוגיקה? למשל, אם אתה אומר, אני גבוה ונמוך בעת ובעונה אחת ממטר 80, בעצם לא אמרתי לך כלום על פי הכללי הלוגיקה. בוא נקדם, בוא תתקדם לשאלה. בוא תתקדם לשאלה, עזוב, צריך לדון מה זה לוגיקה, בוא תתקדם לשאלה, איפה השאלה? השאלה היא כזאת, אני מאמין, לא יודע. מניח ש... אני מאמין שכל מה שקיים כאן בעולם התחיל מאיזשהו כוח עליון, מאיזשהו משהו שאני לא יכול לתפוס אותו, לא יכול להגדיר אותו, שהוא בעצם היה סיבת כל הדברים וסיבת עצמו. אבל, וזה אני שואל לך בעצם, איך אתה, כן? או איך אני, או איך בכלל אפשר לדבר על הכוח הזה, להבין אותו, לתפוס אותו, אתה קראת לו איזושהי אחדות, האחד, האלוהים שמעל האלוהים הדתי, איך אתה בכלל יכול לדבר עליו ולהבין אותו? כי למעשה, הכלים היחידים שיש לנו, אנחנו בעצם בני אנוש. אנחנו בלוגיקה מנסים להבין משהו שמעל הלוגיקה. בטבע מנסים משהו מעל הטבע. אז בוא נגדיר את השאלה. מה אתה שואל? אתה שואל איך אנחנו באמצעות השכל שלנו יכולים להבין את מה שיש מחוץ לשכל שלנו, נכון? זה מה ששאלת? לא, תבין, כדי לזה תשובה, צריך להסביר את השאלה. וספציפית לגבי אותו אלוהים. סדר, אז אני אסביר את השאלה. או סיבת כל הדברים, או סיבת כל ה... אז אני אסביר את השאלה, שנראה שהבנתי את השאלה. לא, השאלה, אני אסביר אותה כדי שיבינו על מה התשובה, כן? אתה שואל שאלה פשוטה. אתה אומר שאתה מניח מסיבה כזו או אחרת שיש מחוץ למציאות שלנו איזה כוח עליון, בסדר? עכשיו אתה גם... אני רק... דרך אגב, אני אגיד, כאילו, תוך כדי השאלה, אני גם כאילו אתן לך תשובות, בסדר? כאילו אתה מניח, שים לב למילה מניח, אתה מניח שיש איזה כוח, אתה מניח שהוא עליון, כאילו אתה מניח שהוא לא נגיד בן אדם, בסדר? אתה מניח מסיבות כאלה אחרות, כי כשאמרת עליון כבר בידלת אותו ממך, זאת הנחה, אתה מניח שהוא עליון ואתה פחות ממנו, אחר כך אתה מניח שהוא מחוץ ללוגיקה שלך, אתה לא יודע, אולי הוא בלוגיקה שלך ורק צריך להתאמץ יותר, נגיד מתמטיקה, זה בלוגיקה שלך, אבל ועדיין אתה לא מבין את הכל, נכון? עכשיו, אבל זה עדיין בלוגיקה. זאת אומרת, זה שאתה לא מבין, זה לא מוצא מחוץ ללוגיקה. אבל אתה מניח שזה מחוץ ללוגיקה, ועכשיו אתה מניח דבר נוסף, שאתה לא יכול להבין דבר שהוא לא לוגי, ואז אתה שואל, בהנחה שכל ההנחות האלה נכונות, אז איך אני יכול להבין משהו שהוא לא לוגי? ומי אמר שאתה יכול? אולי באמת אתה לא יכול. תבין, עכשיו, מה אני אומר? אני אומר, אל תניח שום דבר, תבדוק. מי אמר שיש? אם יש, מי אמר שהוא עליון? מה מהותו? האם זה לוגי? האם זה לא לוגי? תבדוק. ואם אתה לא יכול, ואני תמיד שאנשים אומרים לי, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, תקשיב, מה שאתה אומר זה על אנושי, זה לא... לא, בסדר. יכול להיות שאין שום אפשרות להשיג את זה.
אבל אם אתה יודע בוודאות מוחלטת שאין אפשרות להשיג את זה, יכול להיות שאין שום אפשרות להבין את הסיבה הראשונה, כן? אבל האם אתה מבין במוחלטות שאין אפשרות? כאילו, האם הקדשת 100% מהמשאבים שלך למצוא את הסיבה הראשונה ולא מצאת שאתה אומר שאין אפשרות? כאילו, לא. והקטע הוא שכאשר תקדיש, אם בן אדם יקדיש 100% מהמשאבים לגלות, נגיד, מה היה, מי ברא את אלוהים נניח? אוקיי, 100%, את כל השכל, את כל החוכמה שלו מקדיש לדבר. והוא מגלה שאין לו תשובה, מבחינתי זה אומר שהוא גילה את הסיבה הראשונה. כי הסיבה הראשונה פירושו שאתה מתחבר בתוכך למקום של ודאות מוחלטת. לאף אחד בחיים אין שום דבר ודאי בחיים שלו. אוקיי, בנם הולך, אתה אומר, שים לב, נגיד, בהתחלה אמרת, העולם שלנו זה משהו שישנו, זה משהו שישנו, וזה חומר, וזה וזה. אבל מה זה חומר? אתה מניח, אתה מניח הנחות, אתה מניח. נגיד שעכשיו אתה חולם חלום בלילה, כן? אז אתה, גם אתה רואה חומר, אבל זה חומר? זה לא חומר. אז מה גורם לך לחשוב שהחומר הזה שונה מהחומר שבחלום בלילה? אתה מניח, אתה מניח הנחות, תגיד, אתה מניח כל מיני הנחות. העניין הוא שאף אחד בעולם לא בטוח בשום דבר בעולם, אוקיי? ולראות את אלוהים, להבין את הסיבה הראשונה, להגיע לשכל של האחדות, להיות באחדות עם המציאות, לא משנה. זה הכל מילים נרדפות, להגיע לוודאות כלשהי במשהו כלשהו. מבחינתי תגיע לוודאות שאתה לא יכול להגיע לוודאות. מבחינתי תגיע לוודאות שאתה לא יודע. אבל תגיע לוודאות שאין אפשרות להפוך את זה עוד פעם. תבין? כאילו זה הרעיון. כאילו גם אם תבין באופן מוחלט שאתה לא יכול להבין, זה נקרא שהגעת למחויב המציאות. אלוהים נקרא מחויב המציאות. מחויב המציאות פירושו הדבר שקיומו מחויב. שהוא לא יכול לא להיות קיים, שהוא לא אפשרי המציאות. ואם אני אומר משהו לא מובן, תשאלו. בסדר? אלוהים מוגדר המחויב המציאות. הדבר שקיומו מוכרח, שקיומו לא, הוא לא אפשרי. כי אפשרי המציאות פירושו יכול להיות, יכול לא להיות. ולכן אני תמיד אומר, מי ברא את הרצון של אלוהים? כי אם אתה אומר שהוא רצה, אז הוא יכול לרצות, יכול לא לרצות. אם אתה אומר שהוא עשה, הוא יכול לעשות, יכול לא לעשות. ומי יצר את האפשרות? תמיד, הרעיון הוא ולכן להגיע לוודאות מוחלטת, זה נקרא להגיע למחויב המציאות. למרות שזה לא כל כך אולי אתה מבין את זה, תבין. כשאנשים אומרים לראות את אלוהים, הם כאילו חושבים שיש איזה מישהו שצריך לראות אותו, אוקיי? לראות את אלוהים פירושו, זה לא מישהו, לראות את אלוהים פירושו לראות את האמת. להבין את האמת. עכשיו, מה זה נקרא להבין את האמת? מה זה אותה אמת שצריך להבין אותה? להבין את האמת פירושו להגיע לוודאות. זה נקרא, מבחינתי, תשאל שאלה, האם יש פה יד או אין פה יד, אוקיי? אבל תגיע לוודאות שאין אפשרות. תמיד, זה נקרא לראות את אלוהים. כאילו, הוודאות, לראות את אלוהים, להתחבר לאחדות של המציאות, כל ההגדרות האלה, פירושו שתהיה בטוח במשהו. שיהיה לך משהו אחד בחיים שלך, שאתה בטוח בו, שאין אפשרות אפילו לא תיאורטית שהיא אחרת. זה הרעיון. מה הבנת? אתה רוצה להגיד לך איך זה עונה לשאלה? מה הבנתי? לא, אני... כי אתה שאלת שאלה, לא. אתה הנחת הנחות, לא, אני רק... אז אני אסביר זוני. כי אתה שאלת, אתה הנחת הנחות, ואז שאלת איך אני בשכל הלוגי שלי יכול להבין את הישות של הלוגית, והנחת כל מיני הנחות בדרך. אבל אני אומר, בוא נניח שכל ההנחות שלך נכונות. שיש אלוהים, שהוא כוח עליון, שהוא מחוץ ללוגיקה, ושיש לך לוגיקה, ושאתה לא יכול להבין בלוגיקה. אבל תהיה ודאי במה שאמרת. כאילו, נניח שכל מה שאמרת נכון, אבל האם אתה בטוח בזה ש... זאת אומרת, אבל כי אם שאלת אותי סימן שאתה לא בטוח בזה, כן? אם היית בטוח שאין אפשרות, לא היית שואל אותי, נכון? זאת אומרת, אם שאלת, זה אומר שאתה אומר, רגע, אולי משהו פספסתי בדרך, תגיע לוודאות, זה נקרא, זה הרעיון. אני אגיד לך איפה אני נעצר. אני נעצרתי באותו מקום ש... רגע, לפני איפה אתה נעצר, מה הבנת? הבנתי שבסופו של דבר חשוב מאוד להגיע לאיזשהו סוג של ודאות מסוים. לא חשוב מאוד, כשאני אומר משהו זה לא חשוב מאוד. זה הדבר היחיד שחשוב. סתם, גם להגיד הדבר היחיד שחשוב זה לא נכון. שום דבר אחר חוץ מזה לא חשוב. אין, שכח את המילה חשיבות, רק זה חשוב. כל השאר לא קיים. זה לא תוספת, זה לא שדרוג של הסלט. זה, אם לא זה, אין שום משמעות. כאילו, או שאתה ודאי מוחלט על משהו, או ששכח מהכל. עכשיו תגיד מה הבנת. מה הבנתי? הבנתי עוד פעם, שלא משנה מה אתה מבין, אבל אם אתה מבין אותו בוודאות מוחלטת, הבנת את אלוהים. זה עצמו אלוהים. הבנת הדבר, הבנת דבר כלשהו במוחלטות, זה נקרא להבין את אלוהים. אבל אני עוד פעם אומר, ופה אני נעצרתי. אני נעצרתי במקום שבו...
אני יודע מה זה לוגיקה, למדתי לוגיקה באוניברסיטה לא מעט זמן, אני יודע מה זה לוגיקה. למדת מה ההגדרות החברתיות של המושג לוגיקה. לוגיקה, אני יודע מה הוא לוגי, למשל כשאומרת המשפט, הוודאות היחידה היא הספק, זה משפט. מי אמר? כן, אוקיי, אני לא אמרתי. לא משנה, זה משפט שהוא לא לוגי, כן? כי יש, הוא מכיל בתוכו סתירה, כמו שאתה אומר עוד פעם, אני חוזר למשפט, אני גבוה ונמוך בית ובנחת מלמטר 80, זה לא משפט שיכול לומר לך משהו ברמה הלוגית, כן? עכשיו, מבחינתי, למשל, יש מעין, זה משהו שמבחינתי הוא לא לוגי, זה לא משהו שאני יכול... מה אתה רוצה? תתקדם. מה אתה רוצה? מה שאני רוצה לומר זה, איך אנחנו, איך אתה, יכול להגיד משהו? לא יכול. על האחדות לא הזאת. לא יכול. תקרא לזה כוח עליון, לא יכול. תקרא לזה אחות, תקרא לזה... הנה, ראית, זה פשוט, לא יכול. כל מה שאני אומר זה בלבול מוח. עזוב, הפואנטה היא אחרת. הפואנטה היא אחרת. איך אתה יכול לתפוס אותו? אני אמרתי שאתה יכול לתפוס אותו. אז מה עושים? אני מסביר לך. זו הבעיה שלי. אז אני מסביר לך. מה שאתה צריך לעשות זה להפסיק לנסות לתפוס את אלוהים. זאת אומרת, אל תלך לשם לנסות להגיד שזה אלוהים, איך אני תופס אותו מעל השכל שלי. תתחיל לאמת את המידע שברשותך. קח את סך כל הדברים שאתה יודע, תתחיל לאמת אותם. אתה יודע, באמיתות יש דרגות. יש, נגיד אני נוגע בזה. אוקיי, איך אני יודע שאני, איך אני יודע שיש פה יד? עם החוש, הראייה. החוש, הראייה הוא מוכרח או לא מוכרח? אולי אין פה יד ואני רק חושב שיש יד. השאלה מה דרגת האמת? אחר כך יש אמת יותר גדולה. נגיד, אני קיים. אני חווה את עצמי כקיים. שאלה, זה נכון? לא נכון. מה שאתה צריך לעשות זה תשכח את מה שאתה רוצה לחפש עליהם. שכח את זה. תתחיל לחפש את האמת. אוקיי, תחליף את המילה אלוהים במילה אמת. עכשיו, מה שזה אומר פרקטית, זאת אומרת, תתחיל לקחת את ההנחות יסוד שלך. האם יש אלוהים? כן או לא. שאני, וזו הזדמנות טובה להסביר. אני כבר מדבר על אלוהים, מישהו ברא את אלוהים, לא ברא, כן ברא, שלושה ברו, אחד לפני. העניין זה שאנשים יבדקו. אתה רוצה לדעת מה אני באמת חושב על האלוהים? אני לא אתן לך את התשובה. אתה יודע למה? כי אין לה שום משמעות. מהרבה סיבות אין לה שום משמעות. בוא נניח שהתשובה שלי, תבין, אין לזה שום משמעות. אתה צריך שזה יהיה שלך ידיעה, לא שלי. מה אכפת לך מה אני חושב? אתה יכול לשאול אותי על יד. נתקעתי באיזה תהליך חשיבתי, תנסה לתת לי, לקדם אותי איך אני יכול להתקדם בו. ומה אכפת לך מה אני חושב? מה זה מעניין בכלל מה אני חושב? אני כעיקרון לא, אמרתי למישהו, תקשיב, כל מה שאתה חושב על אלוהים, אני חושב הפוך. זה בכלל לא משנה מה אתה חושב. מה שתגיד, תגיד שיש בורא, אני אגיד לך אין בורא. תגיד אין בורא, אני אוכיח לך שיש בורא. תגיד שלכל בורא יש בורא, אני אוכיח לך שאין לכל אחד. תגיד ש... אני לא משנה בכלל מה תגיד. אני תפקידי לדפוק לך את השכל. אני תפקידי לגרום לך להעמיק, להפסיק להיאחז. להפסיק להאחז. ואני אסביר את העניין. לכן, אנשים אומרים לי, תקשיב, בדברים שלך יש סתירות. נכון, לא מתכחש שיש סתירות, אבל יש סתירות מסיבה מהותית. כי הסברתי אלף פעם, אתה מנסה להאחז במשהו, אתה אומר, אוקיי, תגיד אליעד עכשיו, יגיד לי משהו מסוים ואני אנסה למצוא תיאוריה להאחז בה. הרעיון זה לא להאחז. אם אתה רוצה לדעת מה אני באמת חושב, אני רוצה להביא אותך למצב שאתה תחווה את המציאות בצורה ששני ההפכים יראו לך הגיוניים, שאז לא תהיה לך שאלה. לדוגמה, אתה נגיד שואל אותי, האם אלוהים הוא דתי או לא דתי? בסדר, נגיד, אוקיי? עכשיו, כשאתה שואל אותי האם אלוהים הוא דתי או לא, עכשיו, אני יכול לענות לך שהוא דתי ולהוכיח לך, אני יכול לענות לך שהוא לא דתי ולהוכיח לך, אוקיי? באמת שאני יכול לעשות את זה עכשיו. אבל יש פה עניין אחר. השאלה האם אלוהים הוא דתי או לא, היא נובעת משאתה תופס את המציאות בצורה לא נכונה. אתה חושב שאלוהים דתי ואלוהים דתי זה שני מושגים שונים, לאו דווקא מנוגדים שונים, ואז אתה אומר, רגע, אז הוא דתי או לא דתי? אני רוצה לגרום לך להגיע למקום שלא תהיה לך שאלה אם הוא דתי או לא. למה? לא כי אתה תדע אם הוא דתי או לא. כי לא יהיה אצלך הבדל בין דתי ללא דתי. אני שרוצה להביא את הבן אדם לשאלה שאני אומר לו, מי ברא את אלוהים? מי ברא את אלוהים? אני רוצה להביא אותו, ואולי יש בורא לבורא לבורא עד אינסוף. אני אין לי את השאלה הזאת, כן? אם היית מבין מה זה אלוהים, נועל לך את השאלה מי ברא אותו. השאלה הזאת נובעת מזה שאתה לא מבין מה זה אלוהים. אם היית מבין מה זה אלוהים, לא היית שואל מי רצה, למה רצה, איך רצה, אוקיי? הרעיון הוא זה שכל טיעון שתביא, אני תפקידי להסביר לך למה הוא לא נכון. זהו, לא משנה בכלל מה הטיעון שתביא. תסביר שהוא דתי, אני אוכל לך שהוא לא דתי. לא דתי, לא משנה בכלל מה. המטרה היא לגרום לך, רגע, מה האמת? עד שתקבל סחרחורת, זה כאילו תקבל סחרחורת, זה כאילו קיבלת קטע, כי מה זאת אומרת לקבל סחרחורת? לקבל סחרחורת...